אם למשל יש לי מקרה שיש בו הרבה פינים שמתחברים להרבה חוטים, אני רוצה לדעת איזה פין מתאים לאיזה חוט, נעשה את זה באמצעות מולטימטר. נשים את המולטימטר על מצב נגד עם רעש של צפצוף. ברגע שנסגור מעגל, מצפצף. אני רוצה לדעת למשל את הפין הראשון, לאיזה חוט הוא מתאים. נצמיד אליו חיישן אחד של המולטימטר, ונתחיל לגעת בקצוות של החוטים. יש פה משהו שעושה רעש. מצאתי. זה הלך מהר. יש פה חוט לבן, שכאשר אני נוגע בו, ובפין המתאים, למעשה סגרתי מעגל וגרמתי לצפצוף. נעשה חזרה קצרה, נשים את המולטימטר על המצב הזה, נוודא על ידי נגיעה של שני הקצוות של הפרובים שהוא אכן מצפצף, וברגע שניקח כבל חשמלי כלשהו ובעצם נקצר אותו באמצעות המולטימטר, נקבל צפצוף, וככה אנחנו יודעים. תודה שצפיתם. המשך יום נעים.